נס יום 12! מראה מראה שעל הקיר, נכון שהוולוגמס שלי הכי טוב בעיר? האמת של מיכל מצוב יותר טוב. מה? תראה לו מה זה. אז מה אמרת? ברור ששלך הכי טוב, מה זאת אומרת? בוקר טוב! או יותר נכון כבר צהריים טובים. כל הבוקר ערכתי. השעה עכשיו 14:00. או! הוולוג עלה ממש עכשיו. לזה אני מתכוונת, כן? אני גוזרת ציפורניים, לא שווה כזה מרגש. אני שונאת כשיש לי ציפורניים. בגלל זה תמיד אומרים לי שיש לי ידיים של ילדה. אני לא מעריכה את הציפורניים שלי. זה פחות נוח לי, אני פחות מסתדרת עם זה. שאלת הוולוג, אתם גוזרים ציפורניים או שאתם דווקא מעריכים? סיימתי. מרנין חושים. אצבעות קבב. אומרים לי את זה כל הזמן. חנוכה שבוע הבא. יואו. אגב, תתעלמו מהקול שלי. אני טיפה צרודה, אבל אני בסדר, אני מרגישה מעולה. רק כזה, נשמעת כמו עז. בא לי להכין איזשהו משהו שקשור לחנוכה, ואני ממש רוצה להכין ספינג' מרוקאי, כי זה גם סוג של סופגניה. אתם יודעים מה זה אומר? צ'ארלה, מבשלי במיכל. אז אני הולכת להשתמש במתכון של קרין גורן. אז המצרכים שאני צריכה, קמח לבן, שמרים טריים, לי אין, אז במקום זה אני אשתמש בשמרים יבשים, ובהמשך אני פשוט אמיר את זה. סוכר לבן, שעוד שנייה נגמר, מלח דק, שמן קנולה, אימאלה, הכל עוד שנייה נגמר, גם הקמח. וואי, אני מקווה שזה ישרוד לי. מים פושרים, לא קרים, לא חמים, שהוא כזה באמצע. כל המצרכים שלנו מוכנים, אז יאללה, בואו נתחיל. במתכון הזה מסתבר שאפשר כאילו לבחור כמה ספינג'ים להכין, ולפי הכמות שאתם בוחרים, זה משנה לכם את הכמות חומר גלם. בגלל שכמו שאתם רואים, הרוב נגמר לי עוד שנייה, אז אני אעשה 5 ספינג'ים. יש לניקית המשקל של אוכל, אני יכולה ככה לשקול את המרכיבים שלי, ואז אני אוכל לדייק. הקוס הזאת שוקלת 324 גרם, ואני הולכת להוסיף לתוכה 200 גרם של קמח. 324 ועוד 200 גרם שווה 524. שלא תחשבו ששלפתי את זה סתם ככה מהראש, כן? בדקתי במחשבון, אני כזאת צפויה. לא רציתי לטעות, בסדר? אני במתמטיקה לא בסטיז, כמו שאתם יודעים. תקשיבו, זה פשוט יוצא לי כל הקמח. לא הייתי צריכה למדוד את זה אפילו. קבלו, הגעתי ליד. ורגע. מה שאני תמיד עושה זה לנפות את הקמח. מסיבה. אני עוברת לשמרים היבשים שלנו. רק 10 גרם. זהו. אני 10. תראו את הבלגן. עכשיו אני צריכה לערבב, ואז אני צריכה להוסיף 100 גרם של סוכר לבן. בוא נבדוק שבאמת נשאר מספיק. פליז, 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 פליז. אמן, אמן, אמן. אומייגאד! נגמר! זה בול הספיק לי, אני באלם. לתוך התערובת שלנו, 10 גרם של מלח דק. זה יוצא משהו כמו כפית, נראה לי. גם מוסיפה לתערובת שלנו. עכשיו אני שוב מערבבת את כל המרכיבים היבשים שלנו. מוש מוש! 160 מיל של מים פושרים. יש לי את הכוס מדידה הזאת. בואו נראה שזה מספיק. טיפה חרגתי. אופה! אני צריכה להוסיף חצי מכמות המים. לא ישר להוסיף הכל. בעצם ככה, להתחיל ללוש את הבצק למשך דקה. לא יותר מזה. אני מקווה שאני עושה את זה טוב בכלל. אומייגאד, לכלכתי. אופסי. לא נורא, מטפח שלי, אני אנקה. זה לא כאילו אני מלכלכת כאן למישהו אחר. כאילו, גם לניקיטה, אבל אני אנקה את הלכלוכים אחריי. עכשיו אני צריכה להוסיף בהדרגתיות את יתרת המים, ובעצם את כל הכמות, ולהמשיך ללוש עד דקה, וזהו. אסור ללוש את הבצק יותר מדי, הבצק יהיה מאוד נוזלי וזה בסדר. זה בעיקר דביק, זה פחות נוזלי. זה מרגיש לי כמו סליים, אבל לא כמו סליים טוב, כמו סליים כזה גרוע, שצריך להוסיף לו מלא בורקס.
רק שבזה מן הסתם אני לא אשים בורקס. תקשיבו, זה נראה כמו שיבולת שואל, כמו דייסה, נכון? זה נראה לי יצא לי מה זה גרוע. מה עשיתי? אני לא מצליחה להוריד את זה מהידיים שלי, ויש לי פה מלא חומר על הידיים, לא בא לי לאבד את זה. סוף סוף להוריד את זה. לחסות את פני הקערה, את פני הקערה בניילון נצמד. מהמם. אני צריכה להטפיח את זה בערך שעה, או לפחות עד שהוא כזה בום יגדל לנו. אני מקווה שעשיתי את זה טוב. עד שזה יקרה, אני אעביר פה ויש, זה וזה. ילכו למחזור כמובן. ראיתם? אני מנצלת את הזמנים. תוך כדי עבודה, תנקו. אני שכחתי להמיר את השמרים היבשים בשמרים הרטובים. לא רטובים. מה אמרתי עכשיו? בשמרים הטריים. על כל 3 גרמים של שמרים טריים, אני צריכה להשתמש בגרם אחד של שמרים יבשים. ואני השתמשתי ביבשים. זאת אומרת שאני שמתי יותר ממה שצריך. אני מקווה שזו לא טעות קריטית. בוא נגיד, אז ניסיתי להכין ספינג'. אם תחשבו חיובי, יהיה חיובי. אלא אם כן עשיתם טעויות במתכון שאי אפשר כל כך לתקן. בינתיים אני אוכל ארוחת צהריים. זה כבר בתכלס מוכן. זה ניקיטה הכין. האמת שהוא כבר בעבודה. איזה כיף, חם. והידיים שלי קפואות, ממש כמו אח. יש כאן ירקות, גזר, קישו, בטטה ועוף. אני כל כך רעבה, אני מסוגלת לאכול את כל העולם כולו, מרוב שהבטן שלי מקרקרת. לא אני יושבת לאכול עם הסינר, כי אין לי כוח להוריד אותו. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו בטטה. כי אין על בטטה בעולם. כי אין אהבה בעולם כמו אהבה של בטטה. בואו גם לאינסטגרם שלי ולטיק טוק, אני מעלה לשם גם תכנים. תמיד בתקופת ולוגמס אני פחות חופרת שם, כי אני כל הזמן כזה ביוטיוב, עורכת, מצלמת. אבל כשזה לא דצמבר, כשזה לא ולוגמס, אני חופרת מלא בטיק טוק, ובעיקר בסטורי באינסטגרם. יש לי ממש עוד 10 דקות, פגישה בזום. אני מתרגשת, כי זה ביחד עם בני נוער, והאמת שזה קמפיין שאני כל כך שמחתי שהציעו לי אותו. מי שצופה בוולוגים שלי אז עכשיו בטח יאמר, אומי גאד, זה כל כך מיכל, זה תחבורה ציבורית. אני ואוטובוס ורכבת ישראל ליטרלי התחתנו. זה פשוט הכי נוח לי בעולם. יש לי רישיון, אבל אני לא משתמשת בו, ואני לא נוהגת, וגם אין לי אוטו בלי קשר. זה מצחיק, אבל אני חושבת שעשיתי לזה מניפסט. יש כל מיני חברות ודברים שאני אוהבת שהייתי רוצה לעבוד איתם. הם למשל, וזה אחד מהם. היי אוש. היי לכל המנטורים שלנו, מה נשמע? בואו גם בני הנוער, תפתחו מצלמות, ליאן, ירדן. One hour later! סיימתי את הפגישה, היה סופר מעניין. אנחנו צריכים לבדוק מה שלום ה... אוי לא. זה לא תפח, כאילו בקטנה. תכלס זה לא אמור לתפוח לי בטירוף, כי הכמויות שהשתמשתי בהן הן נורא קטנות. לעומת זאת היא השתמשה ממש כאילו בקילו. ועכשיו מה שאני צריכה לעשות, לערבב את הבצק בידיים עד להוצאת האוויר. אני ממש מרגישה שאני חוזרת לשנת 2018, שהייתי מכינה סליים. יא, סליים. כל כך קשה לעבוד עם זה. איזה כיף, איך אני נהנית. סתם לא, האמת שזה כיף. מקסים. איך אני מורידה את זה מהידיים שלי? איך אנשים עושים את זה? קדימה, תרד חומר, תרד. איזה אתגר זה. אני צריכה להטפיח את זה שוב. בינתיים אני אכין את האבקת סוכר שלי, שאני צריכה לשים אותה למעלה. נגמר לי הסוכר לבן, אני אעבור לסוכר חום. זה לא כזה משנה לדעתי, בסוף סוכר זה סוכר. זה עדיין יהיה מתוק. נשים קצת, ככה. מה עשיתי עכשיו? באתי לסגור עם הפקק הזה את זה. תדם. נבלנדר את זה. סטאר. זהו. שלב השמן. אנחנו הולכים לתגן את זה בשמן עמוק. נראה לי אני פשוט אשפוך הכל.
אופסי בופסי, אני עושה טעויות על ימין ועל שמאל. וואי, סיימתי את השמן. אין יותר שמן. למה לא בדקתי לפני כן מה חסר לי ומה לא? הייתי כבר הולכת לסופר, אבל אני לא יכולה עכשיו, כי ייקח לי זמן, ועוד איזה שעה אני צריכה ללכת לפגוש חברות. אין, אני צריכה לקנות לעצמי סטוקים, שתמיד יהיה לי. לא, אין. זה המבשלים ממיכל הכי גרוע שיצא לי עד היום. מזל שאני לא שפית. נתמודד עם מה שיש. הדלקתי אש על גבוה. צריך שמן עמוק. די, אני חייבת להפסיק להוריד לעצמי. עם המעט שמן שנשאר לנו כאן, כדי שזה לא ידבק לי לידיים, אני אשמן את הידיים שלי. אפשר בתכלס גם לשטוף אותם במים, כי ברגע שהן ממש רטובות או משומנות, אז זה לא... זה נעים. אז ככה זה לא ידבק לי, ואז אני אוכל לעבוד עם זה. לקחת פיסת בצק בגודל של קלמנטינה, כזה בערך, ליצור חור בתוך הכדור הזה, שיראה צורה של ספינג' ככה. אימא לאוי, רק שזה לא יתנתק לי. זה אמור להיראות כזה כמו בייגל. אני צריכה עכשיו להניח את זה בשמן הלוהטת, ככה. אימא, פחדתי. לא שמתי את זה טוב כל כך. לא נורא. אני צריכה לתגן את זה מכל צד עד כשתי דקות. אוי ווי, אוי ווי. טוב, יוצא לי כאן רק 3 ספינג'ים. במילא לא נראה לי יצא לי כזה טוב בשביל שיהיה לנו מלא לאכול. העיקר לניקיטה יהיה אחד לטעום. אוי, זה כזה בעייתי לעבוד עם זה. נגיד שזה... אך, לא, זה יוצא לי גרוע. אני לא מצליחה. תראו איזה צורות מכוערות יצאו לי. זה נראה קצת שרוף, אוי לא. תכלס זה כן אמור להיראות זהוב ככה. אני אעביר את האבקת סוכר לצלחת. אומייגאד, אמא. יואו, רק חסר לי עכשיו לשרוף אותם. יש לי כאן אחד מוכן, אני אשים אותו על נייר סופג, שכל השמן יספג, וככה משני הצדדים, ומיד אחרי זה אני אטבול אותו באבקת סוכר, שיהיה מתקתק. הייתי קוראת לזה וואנאבי ספינג'. אחד מוכן, הבא בתור. תראו איזה שרוף זה. אומייגאד, איי, שכחתי להעביר את זה לפה. לא נורא, אני פשוט עושה אסון במטבח. שרפתי אותו! תראו! אני לא מאמינה, איזה בסה! זה לא טוב לאכול שרוף, ואני לא אתן לניקיטה לאכול את זה. אז מפה לשם יש לי רק 2 ספינג'ים. זה ליטרלי פחם. מבחן הטעימה. בוא נתפלל שיצא טוב. איך אומרים? אל תסתכל בקנקן, אלא במה שיש בו. וואו, אימא, מה? יצא לי טיפה שרוף, אבל זה מתוק וטעים בקטע אחר. וואו, אני מופתעת מאוד. זה גם טיפה קרנצ'י. גן עדן בפה. מה שכן, קשה קצת ללוס את זה. הוכחה לזה שהאופי יותר חשוב מהיופי. הייתי בטוחה שזה יצא גרוע. תקשיבו, אני צריכה להאמין בעצמי יותר. אני לא אגיד שזאת הצלחה מסחררת, אני בטוחה שזה יכול להיות הרבה יותר טעים, אם הייתי עושה את זה הרבה יותר נכון. אבל זה... אחלה. אז אני אסיים את שלי יותר מאוחר, אני פשוט צריכה ללכת עכשיו למסעדה, ובא לי שישאר לי מקום בבטן. שלום לבנות הכי יפות בעולם! נו, ואת בעצמך. אוי, תמשיכי. מיכל היא הכי מושלמת, ומי שלא עשה לה עדיין סאבסקרייב, אז מה נראה לכם? תעשו עכשיו, ברגע זה תלחצו על הכפתור של הסאבסקרייב, ותעשו לייק לסרטון, ותרשמו בתגובה אוכל. יפה! יוטיוברית לתפארת. אולי אני אחזור, מי יודע? תחזרי. אולי בסוף מיכל תשכנע אותי לחזור ליוטיוב. רגע, יאללה, קדימה. בוא נעשה את הקטע שלך עם הלבבות. אם אתם אוהבים קטשופ, תגיבו לב אדום. אם אתם אוהבים מיונס, לב לבן. או, יפה. גם לכו לערוץ של אורטל. מה קרה? נתפס לי הראש. נתפס לך הראש? אאוץ'. אימא, את בסדר? אני הזמנתי אגז בנדיקט, שזה עם סלמון וביצה עלומה, כזה שוברים את זה כאן. יואו, תראו איזה יפה. יואו. הזמנתי גם קפה כי אני הולכת לארוך בלילה, וסלט גס. יואו, ששתינו. בואנה, זה טעם. מה שכן, קשה לאכול את זה. מאוד מלחלך.
לקינוח הזמנו פנקק קינדר ופנקק בגלה. הגענו לפינת ה... ולוגמס. יפה, את עוקבת? בטח. יש. אז מי שצדק בחידה של הוולוג הקודם של הוולוגמס הוא אריה יפרח. אגב, שכחתי לומר שהתשובה הייתה בקבוק. החידה של הוולוג הזה, אני עוקב אחריכם ביום, אבל אני לא עוקב אחריכם בלילה. מי אני? אני יודעת, נראה לי. להגיד? כן. נכון! מה קנית? תעשי לנו הול קניות. אתם לא מבינים, באתי בשביל שמפו, בגלל שזה 9.90 יש לי קצת, לא ממובן. בסוף קניתי מרכך כי זה 9.90. אוקיי. אני צריכה שמפו בכלל. איך היא נופת? לא נכון, קניתי בגלל הציפורניים. זה משתלב לה עם הציפורניים, לגמרי. לא בגלל המבצע, שקר. ממש. אז מה אני אומרת בסוף הוולוג? שיהיה לכם יום מקסים, ואל תשכחו לחייך. מה שהם אמרו.